שבר בשדה חרוש מחקרי. אני רוצה להגיד שהיא אמירה נכונה, יש המון כתיבה על ההתגדות שבה היא מאוד לחוקה. ובעצם הזה הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, זה תודה לאסף פחובסקי והמוצ'ה, כשאנשים שלי בדוקטורט, שנתנו לי את החופש המחקרי להמשיך לחרוש בשדה חרוש, כי זו דאגה שעלתה, כן? אבל בעצם יש משהו שאני רוצה להגיד בעקבות זה. וכשאני הגעתי למאמר הזה, מבחינתי, לא נכנסתי לשדה חרוש, אלא נכנסתי לארץ חדשה. כי המוטיבציה לכתוב את המאמר הזה הגיעה בעצם ממאמר קודם שלי עם יורם שחר, על התקופה של בג"ץ ישב בבית המשפט המחוזי בתל אביב. ולאור הגילוי של האקטיביזם המאוד מרשים שבג"ץ הראה שם, אני התחלתי לשאול, יכול להיות שהדבר הזה לא הייתה השפעה בעולם? וככה נכנסתי לבדוק את הנושא הזה. אז בעצם אולי הלקח שלי הוא ששדות שנראים חרושים, יש עוד מה לגלות בהם. ולמרות שהמוטיבציה המחקרית שלי הייתה באמת סקרנות היסטורית, גרדה, אני כן רוצה גם להדגיש את הדברים האחרונים שאבי אמר, את המסקנה הנורמטיבית. מעולם לא הייתה לי מוטיבציה נורמטיבית במחקר הזה, וזה קרה במקרה, אבל לפעמים דברים משתלבים בצורה מקרית ונפלאה כזו, או לא נפלאה, אפרופו הענף החוקתי שאנחנו חיים בו עכשיו, שאני חושבת שכשאנחנו בוחנים היום את היחסים בין הרשויות, ובמיוחד את השאלה של ביקורת חוקתית, אנחנו צריכים לזכור שלפחות אחת הסיבות שהגיע בן גוריון להתנגד לחוקה ולהתנגד בעיקר להסתרה של ביקורת חוקתית, זה חוסר המחויבות, גם אם אפשר לדבר על זה בצורה אמביוולנטית, לדמוקרטיה ולשלטון החוק.